והילדים מדליקים נרות לכבוד החג ומברכים. כן, נכון? קום. ואני השכנה, ותזכרו שתהיו גדולים. נכון. תספרו את זה. אנחנו נאכל את הסופגניות שהכינה לנו. כן, ותאכלו את הסופגניות. בטח. כן, יאללה, תברך. רגע, קום קצת. תשאיר אותי. נו, ממי. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שעשה משנו תם וציוונו להדליק נר שפתחנו קם. אמן. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שעשה מאבותינו בימים ההם בזמן הזה. אמן. הנרות הללו שאנו מדליקים, הנרות הללו שאנו מדליקים, על הניסים ועל הנפלאות ועל התשועות ועל המלחמות שעשית לאבותינו, שעשית לאבותינו בימים ההם, בימים ההם, בזמן הזה. הנרות הללו קודש הם, ואין לנו רשות להשתמש בהם, אלא לראותם בלבד, כדי להודות על עשריך, על נפלאותיך ועל ישועתך. אמן. ראית איזה חנוכיה? ישועתי לך נאה לשבח, תיכון בית תפילתי, ושם תודה לשבח. בית אחי מטבח, בצרם נפח. אז אגמור בשיר מזמור, חנוכת המזבח. אז אגמור בשיר מזמור, חנוכת המזבח. כל הכבוד. השמנתי 1.5 קילו, עכשיו אני אשמין עוד 4 קילו.